شكرا ما صحيت. واي ما شبع توا كان اشفى نحن مالي هو نخون نخبة Yosa, zonaka. Oi, meu caluta. Boi lá. Ei, lulishka. Lulishon. Alô, lá que tá. Aí eu fui. Que nem de mastic. ככה כתוב. איפה כתוב? אתה רוצה לראות את הבלי? איפה זה? זה רק מפרצוף. בחלון שם. נכון. אתה עושה פרצוף אחד? תעשי פרצוף. אפשר לזוז. אפשר לזוז. בוא תסתיר את זה. לא ככה, אבא. זה. אל תגיבי. כמו שככה. בסדר, אני רוצה ככה. לא ככה. די. די. אני אכלתי. אתה לא אוהב מסטיק. אני אוהב. איך. אתה אוהב? לא. לא? לא. אני אוהב.